קניתם דירת קבלן על הנייר, היזם מאחר במסירה, וגם לא משלם לכם פיצוי. אז קודם כל הצידוק, אנחנו במלחמה, ולכן אנחנו מאחרים במסירה, ובכן חברים, ברוך השם, מאז 1948 ישראל מצויה במלחמה. אחת ארוכה עם הפסקות באמצע. ולכן זה כשלעצמו לא סיבה מספיק טובה לשלול באופן אוטומטי את הפיצוי שמגיע לכם. להפך, החוק אומר אחרת, שעקרונית היזם חייב בפיצוי. אם היזם חושב שהוא לא צריך לשלם לכם, הוא צריך להוכיח את זה. צריכות להיות נסיבות ממשיות שלא נשללו בפסיקה. דבר שני, והכי חשוב, תקשיבו טוב. אל תפנו ליזם בפעם הראשונה כדי לומר לו שהוא מאחר ושאתם רוצים את הפיצוי שלכם באמצעות עורך דין. סורי, זו אולי דלאפ, זו דעה לא פופולרית כי אני עורכת דין, אבל זה לא בטובתכם. מהסיבה הפשוטה שכשפונה עורך דין, כולם מרימים מגננות. וכשמרימים מגננות ומתבצרים, אתם תקבלו פחות מידע שזה לא טוב. וזה מביא אותי לנקודה השלישית. מה כן עושים? וזה פונים בתמימות. בנאיביות, אתם לא יודעים מה למעשה אומר החוק ומה אומרת הפסיקה. אתם פשוט אומרים ליזם, יזם יקר, קניתי דירה, אתה מאחר. אני מבין שאני אמור לקבל פיצוי. הנה פרטי חשבון הבנק שלי, בבקשה תעביר לי אותו כל חודש בחודשו, כמו שכתוב בחוק. בשלב הזה יקרה אחד משניים. הראשון שבהם כנראה שהיזם יגחך ויגידו, מאיזה כוכב הם נפלו הקונים האלה. אבל זה לא משנה. מה שמשנה זה שאתם תקבלו איזשהו מידע מהיזם. וככל שתהיו תמימים יותר, כך יאכילו אתכם ביותר לוקשים. ולמה זה חשוב לעורך דין אם תגיעו לשלב הזה? כי כשיש הרבה לוקשים, שבדרך כלל סותרים גם את החוק וגם את הפסיקה, לעורכי דין יש עם מה לעבוד. מאידך, אם זרקתם עורך דין לתוך האירוע מוקדם מדי, ואתם פונים ליזם במכתבים פומפוזיים, אתם תשמעו בחזרה, ובכן, צרצרים. ועם צרצרים קשה לעבוד, כי הם לא מדברים, ואי אפשר לסתור אותם. אי אפשר לומר שהדברים שהם אומרים בניגוד לחוק ולפסיקה ולחוזה. אז אם נסכם 3 נקודות. מלחמה לא אומר אוטומטית שאתם לא זכאים לפיצוי חוק מחר. שנית, קודם כל פנו ליזם באופן עצמאי, בנפש חפצה, מבלי לתקוף אותו ומבלי להרבות במילים. אתם יכולים בהחלט להסתייע בעורך דין כדי שיסביר לכם איך רצוי וכדאי, מבחינה אסטרטגית להכין אתכם, אבל לא שעורך דין יפנה בשמכם. לדעתי, מי שנותן ייעוץ כזה, דואג לעצמו יותר מאשר הוא דואג לכם. ודבר שלישי ואחרון והכי חשוב, דובבו את היזם. תוציאו ממנו כמה שיותר צידוקים, אני לא אקרא לזה תירוצים, צידוקים וסיבות, למה האיחור שלו לשיטתו הוא איחור מוצדק. כך יהיה לנו בשר לעבוד איתו. גם לכם, גם לעורך דין שאולי תסתייעו בו, ובכל מקרה, גם כשאתם שומעים שהוא אומר שטויות רבתי, במידה שזה המקרה, אל תמהרו להגיב, אל תסתרו, אל תנסו להוכיח אותו אחרת, קבלו את המידע, ואז נראה מה אפשר לעבוד. מסירה נעימה ומוקדמת, מאחלת לכם, בלי עורכי דין, בלי עיכובים ובלי פיצויים, כי לא יהיו איחורים.